אורחים נכבדים, גבי לה, אחותי ומורתי, אני האתנחתא המוזיקלית בשיח פה. לא אלאה אתכם במשפט השוואתי, אספר לכם רק על החוויות שלי עם גבריאל. בגיל 24, סטודנט לשנה א' בחוזים בבר אילן, זה היה יותר הפלג של סיני דויץ', ועל כך אני מתנצל. חברה שלי אז בזמנו לא התקבלה ללימודי משפטים, בימים הייתה גם אשתי, ובאתי לגבי יחד עם אחי, ילד בן 24, לפרופסור גבריאל השלב, האורים והתומים. את קבלת הפנים הזו אני לעולם לא אשכח. גבי היא בראש וראשונה, לפני ענק אקדמי מחקרי, היא פשוט מנש. ואני בטוח שאני לא מחדש כאן שום דבר לאף אחד. בסבר פנים יפות הקשיבה. והדבר המעניין, כי כולנו חושבים על גבריאל הרבה מאוד פעמים בינינו, כן, קצת יקפוץ, וזה בסדר גמור. שמרנית, לא תזוז, מי יודע מה. רמת הסיכונים שגבריאלה לקחה על ילד בן 24, התחושה של ביטחון בכל מפגש, ואיפה לא היינו, גבי? ברחבי האנגליה, בארצות הברית, תמיד גבי מלפניי ומאחוריי, במבט. רנן, אני אוהבת אותך ומכבדת אותך. הכוח שנתת היה עצום, ועל כך תודתי והחיבוק הגדול שלי אלייך. לימדת אותנו, אחד, לא משנה מי נכנס למשרד, תכבד אותו, תקשיב לו, תבין מאיפה הוא מגיע. אפשר לספר סיפור שהוא פוליטיקלי לא קורקט בימים אלה? אפשר. דיון, היה לנו קמפוס חרדי, דיון, לא משנה, שר מסוים ש... הייתה שאלה לגבי האם אנחנו יכולים או לא יכולים לקבל אותו ללימודי משפט, לאור עבר מאוד מאוד בעייתי. קונסנזוס, מה פתאום? לא מקבלים אותו. גבריאלה באה ואמרה, חברים, פלורליזם נמדד. כאשר אתה מגיע אל הקצוות, פוגש אותו, מסתכל עליו בעיניים ומקבל החלטה, שהקריה האקדמית אונו הוא בית לכולם. וצריך לחנך כל אחד ולקבל אותו בסבר פנים יפות, ועל כך גבי זה היה העוצמה שלך, העוצמה החברתית, האמיתית, שלימדה אותנו שהעוצמה של מדינת ישראל בהסתכלות קדימה, היא להבין שישראל היא בית של כולם. בקמפוס העתידי, אנחנו הולכים לשפר המון המון דברים, אבל דבר אחד נשאר בהעתק מדויק, וזה חדר שאול שנמצא בספרייה, שהוא ברית לא כתובה של העד, הקריה האקדמית אונו הבית שלך. אנחנו פה לא מסכמים שום דבר, ויש פה יותר מדי תשבוכות לבן אדם שהוא חי, זה כמעט לא ישראלי. אז אנחנו נקצר ברשותך בלוויה, בסדר? גבי, תודה על כך שהיית מורה, מורת הדרך והחברה המחבקת.